הבעתי לך את רצון. האם אתה שומע קולי? שוב אני עומד פה ערום לפניך. האם אתה זוכר מי אני? זה אני הקטן שהנחת בגן, מבקש, קורא לך שתבוא אליי האדם, כי אני זקוק לך בעולם. אנא השם, שמור על נתנאל, שיקיים מצוותיך באהבה, ושלא יבזבז את זמנו לריק, שלא יחפש ריגושים מסוכנים, שימצא את האור בתורה שרק הוא רואה, כי אין אדם לומד אלא במקום שלבו חפץ, שיקנה לו דרך ארץ ושיקול דעת, שילמד את העומק שבכל דבר בעולם שלך, ויקרין שמחת חיים בתמימות, שיכיר את עצמו, כי רק כך יוכל להיות בעל מידות טובות, שיפתח קשרים עם חברי אמת, ממשיים, ולא רק בפייסבוק, שיפתח את כוח הרצון ותבונה להבדיל בין טוב לרע, שיזהה עצות שלא לטובתו, וגבולות שאין לעבור, וידייק בזמנים במשימות החיים, שיהיה דוגמה לאחים וגאווה ונחת להורים, שתמיד ירצה לשאוף מעלה, ולא יוותר בדרך להצלחה, שלא יפחד ליפול, וימצא כוח לקום ולהמשיך, שסיפור חייו, שכעת הוא מתחיל לכתוב, לא יכלול פרקים שמתביישים בהם, שימצא את הקשר האישי שלו אליך, כי התפילה זה לא רק מה שכתוב בסידור, ואנחנו נהיה כאן בשבילו.